Afghanistan? No. Ukraine? Yes. Soviet Union? Yes. United Kingdom? Abstain. United States? Yes. Yugoslavia? על יסוד ההחלטה Abstain. עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. בתחילת מלחמת העצמאות החל גל העלייה המשמעותי של יהודים ממרוקו, רובם בשעון ספינות מעפילים עיקריות, יהודה הלוי, הפורצים ושיבת ציון. רקע לגל העלייה הזה היה הקמתה של מדינת ישראל וחששותיה של הקהילה במרוקו לגבי המשך עתידה. האירועים העליים כנגד יהודי מרוקו בתקופה זו הם פרעות אוג'דרה וג'רדה, שבמהלכן נפגעו יהודים רבים. הפרעות זעזעו את יהודי מרוקו והמריצו את העלייה לארץ ישראל. בשנת 56 ממשלת מרוקו אסרה עלייה לישראל ואף הוצאת כל רכוש מהמדינה. יהודי מרוקו נאלצו לצאת מהמדינה באופן חשאי לכיוון ספרד וצרפת דרך הים, ומשם להמשיך לישראל בספינות ההעפלה. ככה החלה עלייה ב' של יהודי מרוקו. שלום סבתא, מה שלומך? ברוך השם, בסדר, מה שלומך? אני בסדר, איך את מרגישה? ברוך השם, תודה רבה. איך קוראים לך? קוראים לי אזלזר אליס. מה השם של אבא שלך? אבא שלי מאיר, אמא שלי אסתר. באיזה שנה את נולדת? 43. 1843? 1943? 1943. 1800. באיזה ארץ את נולדת? בקזבלנקה, במרוקו. באיזה שנה את עלית לארץ? שנת 57. את יודעת איזה שלטון היה במרוקו באותה תקופה? המלך חסן. יש לך איזה אירוע שאת זוכרת שקרה במרוקו כשהיית ילדה? אני זוכרת שהייתי לומדת בבית ספר, יצאתי מהבית ספר, הלכתי לכיוון הבית, ואז ילד ערבי פתח לי את הראש. לקחו אותי לבית חולים ותפרו לי את המקום. אז ספר לי על החגים שחגגתם שם במרוקו. החגים היו אותו החגים, היה הכל אותו דבר, רק היינו עושים במקום יום אחד, יומיים. למה הייתם עושים יום אחד כל יומיים? ככה היו בכל מרוקו. את יכולה לספר לי על המקום שבו את גרת? מה זאת אומרת? מה את זוכרת משם? איזה סוג של בית? איזה שכנים? היה משהו מיוחד? במרוקו היה לנו בית, אני זוכרת את הבית ענק, ועל יד הבית שלנו היה לנו מחסן של בקבוקים, והיו מוכרים בקבוקים. והיינו לנו שכנים יהודים וגם ערבים, והיינו שכנים מאוד טובים, הסתדרנו איתם, הסתדרו איתנו, כל היה בסדר. כשעליתם לארץ, זה היה החלום שלך? מה את חשבת שתמצאי פה בארץ ישראל? החלום שלי לבוא למדינת ישראל שלנו ולמצוא הכל מה שצריך להיות בארץ. אוכל, הכל בשפע, הכל... עם מי את עלית לארץ ישראל? עליתי עם ההורים ושלושה אחים. מדוע את החלטת לעלות לארץ ישראל? לא, אני החלטתי, ההורים החליטו, אני הייתי קטנה, אז באתי איתם. תעשית מה שהם אמרו. כן. את יכולה לספר לי איך התרחש העלייה לארץ ישראל? רצינו לבוא לארץ בשנת 51. היה לנו דוד אחד, מבוגר, לא נתנו לנו לעלות איתו לארץ, אז נשארנו עד שנת 57, שהדוד לצערנו נפטר, אז עלינו לארץ. איך עליתם לארץ? עלינו, אז באו מהסוכנות, רשמו אותנו, ואמרו לנו, היום בלילה בשעה 1, תתכוננו, אנחנו לוקחים אתכם. זה היה בזמן שלוקחים אותנו בגניבה שהערבים לא ידעו שאנחנו עולים לארץ. מה זאת אומרת בגניבה? כאילו הערבים לא נתנו לנו לצאת ממרוקו. רק כשהיינו הולכים לסוכנות, היו רושמים אותנו ואומרים לנו, היום אתם יוצאים בלי כלום.
אתם עולים לארץ בלי כלום, רק עם הבגדים שיש לכם. ולקחו אותנו ישר לג'יברלטר, ישבנו שם 3 חודשים, אחרי 3 חודשים באו גם סוכנות, אומרים לנו, היום אתם עולים לאונייה, ועלינו לאונייה, באנו לארץ, גם בארץ פגשו אותנו מהסוכנות, ולקחו אותנו באוטובוס למעלות, ושם במעלות נתנו לנו... רק דקה. בת כמה את היית כשהיית לארץ ישראל? בת 12. 12? את יכולה לספר לי על הקשיים שהיה בעלייה? הקשיים שהיה בעלייה? באנו למעלות, נתנו לנו בית, רכבת, לא היה לנו חשמל, והיינו מחממים את הבית בפתיליה ומבשלים בפתיליה. מה זאת אומרת פתיליה? לא היה גז, לא היה חשמל, אז לא היה לנו גז, היה לנו פתיליה, שמים בו נפט ומבשלים בו. מה הייתם עושים שם? אוכל, מים חמים לשתות, אוכל. כשהגעת לארץ, מי קיבל אתכם? לאן לקחו אתכם? קיבלו אותנו הסוכנות, ולקחו את ההורים שלי עם האחים שלי למעלות, ואני, אחי לקח אותי שהיה בארץ בשנת 57. איזה סוג? בשנת 47, סליחה. 47. באיזה סוג של בתים הביאו לכם? נתנו לנו רכבות, בית של רכבת. מה זאת אומרת רכבת? בית שהיה בו כמה כניסות, רכבת ארוכה, כמה שכנים, אחד על יד השני. בית אחד ארוך? ארוך, כן. של 7 דיירים היינו. המשכת לגור באותו מקום כאילו כל הזמן? לא. משם עברנו ליבנה, קרנו תקופה קצרה, ועברנו אחר כך, אחי הביא אותנו לחיפה. אחי היה גר בשנת 47 בחיפה, לקח אותנו לחיפה. במקום שגרתם, הייתם כולכם מרוקאים, או שהיה מעורב? לא, מעורב. היה מעורב? מאיזה מדינות היו? פה בתימן? פה בארץ? לא, בארץ. כל, היו תימנים, אשכנזים, מכל העדות. את המשכת ללמוד גם פה בארץ? לא, אני לא המשכתי, אני לא למדתי בארץ בכלל. הייתי אצל ההורים שלי עד גיל 14, ולקחו אותי למוסד של עברים, קוראים לזה מגדלות. למה לא למדת? בגלל המוגבלת של בראייה. אז מה עשית בעצם כל הזמן הזה שלא למדת? הייתי בבית, עוזרת להורים שלי. מה זה מגדלור? מגדלות זה מוסד של עברים. לומדים שם עברית, כל מיני מקצועות לומדים. ואני למדתי שם תפירה ועבדתי. כשהגעתם לארץ, איך הסתדרתם עם אוכל? היה לכם מכולת? לא, היה לנו הכל רחוק, אבל הסוכנות דאגה לנו לאוכל, לכל. מה זאת אומרת דאגה לכם? מה היא נתנה לכם? כשבאנו, נתנו לכל אחד מיטה ושמיכה ומזרון ואוכל, ושתייה והכל. ואחר כך היה לנו מכולת רחוקה, הכל היה רחוק. היינו הולכים הרבה ברגל. והיה לכם כסף כשהגעתם, או שפשוט הביאו לכם משהו? כסף. לא היה לנו, הם נתנו לנו כסף. הסבתא, כמה כסף הביאו לכם? לכל אחד? לא יודעת. זה לא אני קיבלתי, זה ההורים שלי קיבלו, אני לא יודעת. סבתא, היום את מתחרטת שאת בארץ? לא, לא מתחרטת. ברוך השם, גדלתי פה, בניתי בית, ילדים, תודה להם. זה מדינה שלנו. מה ההבדל בערך בין מרוקו לארץ ישראל? ההבדל, המטליות שלנו במרוקו, זה לא כמו פה בארץ. שם היינו גרים עם ערבים, היה לנו טוב איתם, היה הכל בסדר. אבא שלי לא היה בבית, היה עובד מחוץ לבית. פעם בכמה חודשים היינו רואים אותו. האם התחתנת פה בארץ, מישהו במרוקו, את הכרת אותו, עם המשפחה שלך? אני התחתנתי בארץ, אני בן אדם, לא מכירה אותו. לא מהמשפחה, לא הכרתי אותו במוסד, ושם התחתנו. ומה את עוסקת היום? אני עוסקת, עובדת עם העברים במועדון, ואני יושבת ראש שלהם, של כל האזור. סבתא, תודה רבה. ביי ביי.